שאבי היה עובד סולל בונה. הוא עבד בציוד מכני כבד. הם היו מעמיקים את מעגן הדייג. אתה יודע שכל מה שהוא מביא, אתה מעריך את זה. אתה משתדל לעשות גם שלא יהיה טוב. אז במה אתה עושה לעשות שיהיה טוב? שאתה בא לאמא ואתה אומר לאמא, אתה יודעת מה? אני רוצה לקחת את האוכל לאבא לעבודה. אני רוצה לראות אותו. אני רוצה להגיע אליו. ובשבילו לראות אותי מגיע כילד, זה היה בשבילו גאווה. כשהשתחררתי מהצבא, הדבר הראשון שרציתי לעשות זה להתחיל לעבוד. אמרתי לאבי, תשמע, אני רוצה לעבוד בסולל בונה. אני רוצה להגיע לאיפה שאתה נמצא. וכשקיבלתי אותו כעובד מצוין, אבי, אתה יודע, שהוא בכל זאת עובד סולל בונה, זו הייתה גאווה בשבילו.